Ok. Be'ezrat Hashem na'aseh v'netzliach, v'Hashem alenu berachamav yarviach. אני רוצה להראות לחברים שלי. מכיוון שאנחנו, ברוך השם, כל פעם גודלים, קצת, לא בלחץ. אין לנו לאן למהר, אז מן המתבקש זה לעשות עוד שני קוביות מאוד משוכללות לריבוי של הדיסקוסים. אני רוצה להראות רק קצת רמות גימור. זה איתום פנימי כבר. אפשר לראות את הפס היפה המדויק. אפשר לראות את ההדבקה. אתם רואים כמה שהיא מלאה ויפה. הכל מקצועי, כמו שצריך. הנה הפינות, הכל נקי מבריק. בית מרקחת סטרילי. אנחנו מביאים פה תא מיוחד. תא ביולוגי מיוחד שיכלול אביזרים מיוחדים שלא ניתן כרגע לספר, שהם יעשו לדגים קצת יותר טוב. תא ביולוגי יפה, הזכוכית היא 8 מילימטר, מלוטש, פאזה, הכל יפה, מסודר. בסדר? כאן את הבורשת. הכל יפה, הצד הזה עכשיו אנחנו נדביק. זה עוד שתי יחידות. זה הכל. הפעם לקחתי סיליקון קצת יותר מקצועי. סיליקון טוב לאקווריום, לא יקר. סך הכל 25 שקל. זה הכל. בואו נראה. עבודה נקי, הכל יפה, מסודר. יאללה. צ'או, במבינוס.